מועדון כדורגל מכבי חיפה והקהל הירוק נפרדים מאצטדיון קריית אליעזר. זה יישאר הבית שלנו, טוב, עברנו פה חוויות ש... יש צמרמורת, רק אני מדבר על זה, יש לי צמרמורת. התרגשות, התרגשות מאוד מאוד גבוהה. מה, הקול שלך רואה? אני זוכר רגעים ממש מרגשים כאן. קר, חפש את העמדה הטובה. אבל יש כבר שלושה שחקנים של מכבי תל אביב. קר מצליח לחלץ הכדור! במגרש הזה הרבה דברים טובים ומאושרים למועדון שלנו. זה משהו שאתה יודע, אתה לוקח איתך לכל החיים, כי באמת היו פה דברים מרגשים, היו פה משחקים מרגשים. תראה איזה מספר יפה, איזה מספר אדיר. אני גאה במספר הזה ואני גאה בחולצה הזו. מה היה אז? מה היה כל כך מיוחד במכבי חיפה? הרבה התלהבות, מצב חברתי מעולה, שחקנים אהבו לשחק כדורגל, ושלמה שרף נתן לנו את זה. הייתה חבורה נפלאה של שחקנים טובים, באמת שחקנים. תחשוב רגע, התקפה עם רוני רוזנטל בצד אחד, זי מצד שני, סלקטר באמצע, בצד אוקמלקה נכנס עוד חלוץ אחד. זאת אומרת, היה רק על התקפה שיחקנו, היינו תוקעים גולים בכמויות, והיה כיף לראות את זה. כל שחקני רמת עמידר ידעו לרחבה כדי לבלום את הקרן הזאת של מרילי, והגול יפה, 1-0 לחיפה. משה סלקטר הוא הכובש. הדור שלנו עשה את הדרך, אכל חצץ, בשביל מה שהיום מכבי חיפה. פינה שליטה, מכבי חיפה, אלופת ישראל בכדורגל, בפעם הראשונה בתולדותיה. נומות מרגש, ובטח שאנחנו נצא לקהל עכשיו, בטח אנחנו, איך אומרים, נרגיש את עצמנו כאילו אנחנו חוזרים לשחק באליפות הראשונה שלנו. קהל נכבד, החל מחיאות כפיים לכל הקבוצה. זוכי אליפות מכבי חיפה הראשונה, 1983-84. בין גיבורי 84 לפתיכם על הדשא, חסר לנו גיבור אחד, אבירן זיכרונו לברכה. אנו לא שוכחים את אחד מסמלי המועדון ומגדולי שוערי מכבי חיפה ונבחרת ישראל, אבירן זכרו לברכה. אבירן יישאר בליבנו לעד. עצוב, הגשמתי פה את כל החלומות שלי בתור ילד, כל מה שרציתי וחלמתי ופללתי בשבילו בתור ילד קטן. אסי לילה אמור לבונדר, לרפאלו, קטן! 1-0 מכבי חיפה! יניב קטן! הסנטימנטים נשארים פה, אני הלב שלי נשאר בקריית אליעזר, לא יעזור כלום. אצטדיון קריית אליעזר בפעם האחרונה. זה היה מרגש הערב הזה לראות את כל השחקנים, לראות לצערי את ג'וני ארדי על כיסא גלגלים ולצידו את הילד הנצחי, את אלמני. אני שמח שהקהל התייצב. מה זה המגרש הזה בשבילך? חלק מהחיים וחלק לא קטן.
עכשיו זה המקרה עצוב מאוד. עצוב. כשהטרקטורים יגיעו, אני לא אהיה פה. כי זה בשבילי יהיה קשה לראות. מה שהיה חסר לנו זה, זה מתקן למשחקי הליגה שלנו. והמתקן הוא מתקן יפה. אני מאוד מקווה ש, שגם נצליח למלא אותו באוהדים נוספים.